זהו, טוב, אז אנחנו בחדר מסחר של G6 Trading, רואים את הגרף, תרצה, סבבה. יפה. אז מה יש לנו היום? השוק כרגע די ברמת האפס, מקיוז מינוס אפס 13, מינוס אפס 1, הספיי מינוס חצי אחוז, כל התנועה היא תנועה בתוך היום, אחרי שלא היה לנו גאפ בבוקר. בסקירת פתיחת השוק שלנו דיברנו על זה שאנחנו רוצים לראות את השוק יוצא מתוך הצ'אנל הזה שנוצר אתמול, או לפריצה כלפי מעלה לסגירת הגאפ, או לשבירה, מיד קיבלנו את השבירה כלפי מטה. השוק עצר, סימנו את האזור הזה פה בין ה-134.5 לאזור שהשוק התכנס בתוכו לאחרי הצהריים. זה גם הצפי שלנו לחלק השני של היום, שהשוק עושה מה שנקרא היום של אינסייט בתוך הטווח של המסחר של אתמול, שילך מכאן קצת למעלה, קצת למטה, בעיקר ימינה בתוך הטווח הזה, אזור ה-134.5. יש סיכוי שנראה ניסיון שבירה עוד אחד כלפי מטה. בואו נסתכל על ה-60 minutes, ה-60 דקות, השוק בסך הכל נתמך אתמול, והיום לא הצליח שוב פעם להתרומם יום נוסף. בדיילי זה אפילו נראה ככה אחרי שהשוק עצר אתמול על הקו העולה של הצ'אנל הזה, וקיבלנו מנר ירוק, אז היום אנחנו מקבלים בחזרה עוד יום אדום כלפי מטה. בואו נראה קצת גפים שהיו לנו הבוקר, כי בהחלט היה לנו יום מעניין עם הרבה מאוד תנועה, רשימות גדולות של גפים שגם עשו תנועה יפה. אז מה קיבלנו בתחילת היום? המניה אולי שהכי עניינה אותנו היום, הטרד שעשינו ב-LLY, שתכף נגיע אליו. מניות שאני עשיתי להם איילת בבוקר היו VLTR, שעל הגאפ נחמד, טיפה מתחת לבסיס הזה. גאפ בסך הכל, שמבחינתי הגאפ שמדורה גבוה. מניה פתחה פה בשתי דקות, עשתה פה סיבוב יפה מאוד של GSV מתחת ה-22.76 עם סטופ ב-23, בסך הכל בדיוק מה שאנחנו רוצים לראות. זה גאפ שאני די אוהב בסך הכל, אבל קצת הספרדית עשתה את זה די מהר, את השבירה פה כלפי מטה. מי שלקח את הסיבוב הנחמד הזה כאן עשה טרד יפה מאוד, היא נתנה תמורה מלאה לכסף. אפשר להמשיך להסתכל עליה ברבע שעה, אתם רואים קצת יותר מדשדשת ימינה. מניה עוד אחת שהסתכלתי עליה היה ECI, שם אין שורטים, אז לא כל כך נסתכל יותר בתוך יומי, אבל בסך הכל תראו, זה גאפ נחמד, הוא בא מכמה ימים ירוקים, אחרי ברפלג, ופותח כנגד, טיפה מתחת לבסיס, לא גאפ גדול מדי, על ה-52, וגם היא בבוקר עושה בדיוק את התנועה שאוהבים לראות כלפי מטה בחמש דקות, אפילו ירדה פה מתחת ל-54, שימו לב, ווליום נמוך, עד עכשיו 330 אלף, לא היה מה לחפש שם, ולכן לא עשינו בה שום דבר. המניות שעבדו באמת אולי הכי טוב, היו המניות שהסתכלנו עליהן, זאת הייתה LLY, שהיו בעצם ברשימה את הגאפים השנייה להסתכל עליהן, שזה היו LLY, UPS ו-FedEx, אלה המניות שדיברנו עליהן בפתיחת הבוקר. אז LLY, בסך הכל בדיילי, אנחנו רואים אותה שוברת את מגמת העלייה הארוכה הזאת, ממש באזורים האלה. תראו, זה הצ'ארט שאני מסתכל עליו, כאן עם ה-20 עם A, אז היא פותחת מתחתיו ויש לה עוד המון מקום ללכת מתחת ל-200. סימנו את האזור הזה פה של הגאפ ב-42.10 כאזור המטרה שלנו, זה הייתה כאן הכניסה שברגע שנכנסה מתחת לגאפ, מתחת ל-42.5. ולמה אנחנו מסתכלים גם על הדיילי, גם על ה-60 minutes כל הזמן שאנחנו סוחרים. בואו נראה את התבנית, G2 בשתי דקות, 1, 2, 3 נרות, השבירה כאן, יורדת למטה, עולה כלפי מעלה, סטופ היה ב-42.85, שימו לב, הגבוה היומי, זה היה בנר שתי דקות הראשון, מעולם המניה לא חזרה למחיר הזה, מנסה לעלות כלפי מעלה, מקבלת הרבה מוכרים ב-42.80, אמרנו אפשר להוריד חצי מתחת ל-42.80, מתבססת עוד קצת בטווח צר,
ואז מגיעה השבירה כלפי מטה. פער של ראשון קראנו באזור ה-42-40 פה לעצירה פה. פער של שני חיכינו בסבלנות הרבה זמן, בחמש דקות לשבירה הזאת באזור הזה של 42-10, רן לקח ב-2-10, רן לקחתי קצת יותר למעלה, 42-12-13, לא משנה, שני סנט לפה ולשם, ועדיין טריילינג אחרי החלק האחרון. בעיקרון הפיבוט עכשיו הוא פה, זה יכול להיות הסטופ 42-16. מי שלא רוצה לחכות כל כך גבוה, יכול לצאת לעשות טריילינג עם הממוצע, זאת אומרת כשהמניה עוברת את הממוצע ב-5 דקות של ה-8, זאת אומרת סוגרת מעליו או קרוב אליו, יכול לצאת מהטרייד הזה. סך הכל זה טרייד שעכשיו מגיע כמעט לבין 5 ל-6 R, ושוב פעם, זה הטרייד היחיד שנכנסתי אליו היום, לא הצלחתי לקחת את פדקס ואת UPS שתכף נראה אותן, וזהו, אבל תראו, לא צריך הרבה יותר מזה, אנחנו מדברים על זה המון, אנחנו פה בניהול סיכונים טוב, שיש לנו טרייד כזה, הוא מכסה על כל טריידים גרועים ועל ימים גם גרועים, אתם שומרים על הממוצע יום מפסיד שלכם, על 2-2.5 R ביום שהוא מפסיד בממוצע, ומגיעים לימים רווחיים גם כאלה, אז היחס שלכם יהיה גבוה, וזה כל מה שאנחנו מחפשים, את היחס הזה בין הימים הפחות טובים לימים הטובים, טריידים טובים, טרייד אחד כזה, כשאנחנו תופסים אותו מספיק ליום מסחר שלם, אפילו ליומיים. זה לא שמחר אני לא אבוא לסחור, אבל כן, זה היה טרייד טוב. אוקיי, UPS ופדקס היו גם כן ברשימה, נסתכל על שניהם מהר. אז UPS, אתם רואים, הבעיה היחידה של UPS היה פה ממוצע 200, מה קרה בדיוק ממוצע 200 פעם הקודמת, היא סגרה קצת מתחתיו וזינקה כלפי מטה, היום היא תפסה היום הרבה יותר חזק כלפי מטה, קצת באזור ה-75 התקשתה, אבל המשיכה עד עכשיו עד אזור ה-74. אם אנחנו מסתכלים על פדקס, אז הסיפור טיפה שונה, פדקס בא מכמה ימים של ירידות, היה לנו פה יום עצירה, יום עצירה בפדקס כאן אתמול, והמשכיות כלפי מטה עם ממוצע 200 שמחזיק גם כאן את המניה בינתיים, למרות שהיא טיפה ירדה מתחת ורגע לאזור ה-86, אנחנו מחזיקים די יפה. שני הטריידים האלה, כמו שציינתי, זה לא tier 1 gaps, אלא פחות מזה, ולכן אני מבחינתי מסתכל עליהם רק בתבניות של 5 דקות ומעלה, הם בסך הכל נתנו את הסיבוב, גם פדקס, בואו נעביר 5 דקות כאן, מתחת לאזור ה-88 עם סטופ חצי דולר, נתנה כמעט דולר 80-70 על החלק הזה. UPS, איפה היא? הנה היא פה, אותו סיפור, שבירה מתחת ל-76, גם כן סטופ גדול, חצי דולר פחות או יותר, 40 סנטים, אבל מתחת ל-76 הגיע כמעט 2 דולר, נתנה פה פי 2, פי 3, פי 4 על הטרייד, שזה היה גם כן יפה ונחמד, שני טריידים מצוינים, כמה חבר'ה פה בחדר לקחו אותם, ביחד עם הקריאה ב-LLY, זה יכול להיות יום פנטסטי לכולם. מהלונגים הייתה לנו את ביידו, שהדיילי שלה גם כן היה נחמד, מהלונגים פורצת פה בדיוק מעל אזור הפריצה של הקו מגמה היורד שמאפיין אותה לאורך החודשים האחרונים, לא גאפ גדול מדי, בדיוק באזור הנכון, פרצה פה באיזשהו שלב גם את הנקודת התנגדות. בחמש דקות, היה קצת יותר קשה לתפוס אותה, בשתי דקות הייתה פה את הפריצה של הגבוה הראשון, מה שאנחנו קוראים אזור ה-G2, אוקיי, עם סטופ של כמעט דולר, אבל מעל הפריצה הזאת יש לה 115.5, היא נתנה עוד 4.5 דולר, אז גם עם סטופ של דולר, זה עבד 4, אבל שימו לב, הטרייד הזה, כמה שאתם אומרים, וואי, היא עשתה 5 דולר, המניה הוא 4.5 דולר מהפריצה, זה הכל נכון ויפה, אבל את אותם 4R קיבלנו פחות או יותר ב-LLY, זה לא שהיא עשתה משהו, עשתה פה איזה 15R בגלל שעשתה 4.5 דולר, לא. זה עשה בערך אותו דבר, הכל יחס סיכון סיכוי וניהול של הכמויות. אז זה מה שביידו נתנה לנו, שזה היה בהחלט טרייד נחמד. עוד מאלה שעלו, הסתכלתי הרבה על R, R... גם כן גפ הדיילי שפורץ מעל הגפ הקודם שהוריד אותה כלפי מטה רק בסוף יוני עם הרבה פוטנציאל
לכיוון הסקירה. בחמש דקות היא בנתה פה את הבסיס הזה שרציתי מעל ה-37-20, ואז פה נוצרנו בסיס עם 10 סנט סטופ על הממוצע שהיה נחמד. הם עשו פה שייקאוט של כמעט דולר למטה והעלו אותה בחזרה למעלה. אז גם פה אתם רואים המשחקים פה והספרדים מאוד גדולים, 10 עד 15 סנט. קצת יותר בעייתית למסחר, אבל בסך הכל נתנה עבודה מהאזור הזה וגם האזורים האלה. בסך הכל מסתכל עליה ב-15 דקות, אז מה שנקרא it's all over the place, היא סתם מאוד מאוד קשה למסחר, ונר ירוק, נר אדום אגרסיבי, עוד נר ירוק אגרסיבי, לא עושה יותר מדי דברים מעניינים. אז זהו, קראנו את טרד אחד ב-LLY, זה עבד מעולה, עוד כמה חבר'ה לקחו את FedEx ו-UPS, מי שעבד איתן היה לו אחלה של יום. מקווה שלכם אחלה של יום, מחר, אנחנו עושים פה בחדר את הוובינר, כמו שרן אמר, שעה 19:00, כניסה חופשית, מי שרוצה, מי שפה בחדר כמובן לא צריך להירשם וכלום, מי שיראה את ההקלטה ורוצה להירשם, יהיה לינק מתחת. אז זהו, אם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות.